אותו דבר שנקרא רשתות מצטלבות. אבל העמוד הקשישי הזה הולך את זה פה, וגם הולך את זה שם, מצטלבות באמצע, וככה זה קורקות את הסקרה. הסיבה שהוא לקח את החבר'ה לשם, זה לבוא בהם שם פסל של מקנאי, שאוכל את עצמו כדי להכין את זאת עליו. נשמע קצת מזוי, זה מה שיש לו עושה. יש לו להקריב את עצמו למען האנשים. יש